מאמן קליבר כזה עוצר את האימון ומסביר למישהו כמוני, כאילו, מטורף, זה היה הרגשה כאילו, הייתי בעננים. אתה בהתרגשות, אתה בטירוף, אתה לא יודע מה אתה עושה. ואז הוא עצר, ואומר לי, תקשיב, כל ההגנה יורדת מהאמצע. הסיכוי שלך לאבד את הכדור הוא הרבה יותר גדול. שאתה יודע, כל חצי הערה שמבחינתי הוא או ליאור לובין היו מהירים, זה מבחינתי הזהב אחר כך. כן. אז גם, זה, אתה יודע, דברים שאתה בתור שחקן צעיר אחר כך לוקח איתך לגמרי, שנים קדימה רגעים וזוכר. מטורפים. כן, זה סיטואציה, או אתה פתאום נגמר האימון, מחלקת נוער, אתה יודע, אתה בא מהמחלקת נוער, מתאמן איתם, בא להחליף בגדים ללכת, אז פתאום כולם מסתכלים, אומרים, מה אתה הולך? כולם נשארים לעבוד. ברוך הבא רז אמיתי, מה קורה? צהריים טובים. צהריים טובים. אז היום הבאתי לכם את רז אמיתי. אני ורז מכירים כבר כמה שנים, אני אתן ככה בריף קצר עליו. רז בן 32, מאמן בהפועל עפולה, מנהל מקצועי, מאמן נוער על, היה עוזר מאמן בבוגרים בשנת 21-22, ומאמן ילדים לאומית, האם אני מדייק? פגעת בול, לא פספסת. באתי מוכן מהבית. כן. אז היום אני רוצה ככה לדבר בצורה שהיא יותר חברית. להגיע למקום שאנחנו מדברים על הכדורסל באמת, ומה הוא בשביל כל אחד. אז אני אתחיל בשאלה כזאת, מה זה בשבילך כדורסל? מה זה, איך הגעת, איך באת לעולם הזה של הכדורסל? תספר לנו קצת שנכיר אותך. קודם כל, כדורסל, אפשר להגיד שזה סוג של דרך חיים מבחינתי. כמו אני מניח, חלק גדול מהאנשים, אני גדלתי בבית ששאב אותי לתוך זה. אבא שלי שיחק המון שנים, היה בהנהלה של קבוצת הפועל עפולה, עוד מליגה ארצית, אני זוכר. שחקן בוגרים הוא היה? כן, שחקן בוגרים, ואחר כך אחי הגדול שיחק המון שנים. אז מן הסתם, אני רצתי את אחי הגדול, אז כל דבר שהוא עשה, אני רציתי גם, ואני זוכר את עצמי כבר מגיל 4-5, הולך איתם למשחקים של הקבוצה הבוגרת, למשחקים של אחי, אימונים. כשהיית ילד הפועל עפולה, איפה הם היו? באיזה ליגה? ליגה ארצית. ליגה ארצית? כן, אז אתה יודע, גם הרבה חבר'ה ישראלים, כולל שרון, שעוד הוא היה שחקן. שרון אברהמי? שרון אברהמי, שהיה פה בפודקאסט, יצא לי בתור ילד לעודד אותו מהיציע. רגע, הוא שיחק בעפולה? גם שיחק בעפולה, גם אימן בעפולה. וואלה. כן. מגניב. היום אני יודע שהפועל עפולה זה אגודה שמתפתחת. המחלקת נוער שלהם, מחלקת נוער מעולה, שכמובן אתה מוביל אותה. ואם אני לוקח אתכם טיפה אחורה, שנה ומשהו, שנתיים, אנחנו שיחקנו אחד נגד השני על הקווים, מה שנקרא, בנהריה ארצית, באולם האגדי בעפולה. וכמובן, אתה יודע, אני מסתכל על הקבוצה, ואני זוכר שאמרתי לך, תשמע, רז, איזה יופי של קבוצה, איזה שיטתיות, איזה כיף על המגרש, איזה פרגון. ובאמת עניין אותי, אתה יודע, חזרתי הביתה ואמרתי לעצמי, יו, איזה כיף של קבוצה, איך בא לי גם קבוצה כזאת, כאילו, מה אני צריך לעשות? וזה באמת, באיזשהו מקום גם תזכר אותי, כי אמרתי, יו, אני לא שם, כאילו, ברמה של הקבוצה. איך מביאים קבוצה לרמה הזאת? קודם כל, אני חייב לציין שזה משהו שהוא, גם השיחה שלנו, עד היום אני זוכר אותה בסוף המשחק, שם גם הכרנו. יש המון אגו בקרב מאמני כדורסל, אז שמישהו בא ואומר לי, תקשיב, ככה, ואיך עושים, ואיזה יופי, ואני רוצה לשמוע, ומעניין אותי, אז כבר הבנתי שיש מישהו, שיש עם מי לדבר, וכבר אז היה החיבור הזה. ועוד פעם, אני חושב שזה גם היה מאוד מאוד הדדי, אני חושב שגם הקבוצה שלך, אני זוכר, היה לנו שיחה מאוד חיובית, על איך הם משחקים, על השיטה שלכם, שלנו, ופשוט אצלי לפחות זה חבר'ה שאיתי מגיל, אפשר להגיד, קצל א', קצל ב', שרצים איתי כבר הרבה מאוד שנים. אתה רוצה להגיד לי שכל השנים האלה אתה אימנת אותם? כן. יכול להיות שהייתה איזושהי עונה אחת שחלק מהם עברו אצל מאמן כזה או אחר, אצלנו באגודה טיפה שונה, אבל זה ילדים שצמחנו ביחד. אני צמחתי איתם בתור מאמן, והם איתי בתור, אתה יודע, מגיל 10 עד גיל 17, 18. אני חושב שזו פעם ראשונה שאני שומע שמאמן
עזוב את זה שמלבד זה שאתה נמצא באגודה כל כך הרבה זמן, וזה כבר אומר איזשהו משהו, אבל ללכת עם קבוצה כל כך הרבה שנים, אתה יודע, חלק מהשחקנים יכולים להגיד, וואלה, נמאסתי כבר מאמן הזה, אני רוצה מאמן אחר, אני רוצה משהו אחר. ובאמת רואים חבורה של שחקנים שמשחקים אחד בשביל השני ונהנים על המגרש ומשחקים מהר, והכדורסל שלהם הוא כדורסל שיפה לעין. אני לא מדבר ברמה של לא היה שם סטייז מטורף, או לא היה שם איזשהו מישהו שהוא מעל כולם בצורה יוצאת דופן. לא, היה שם קבוצה מגובשת שנהנית לשחק ביחד. ובאמת מעניין אותי כאילו איך הבאת אותם למצב הזה, ככה לאורך השנים. קודם כל אני חושב שזו המחמאה הכי גדולה להגיד לשמוע דבר כזה, בתור מאמן, שיש לי קבוצה גם לאורך השנים, שאולי לא הכי גדולים בסייז, לא הכי מוכשרים, אבל באמת הם משחקים כקבוצה, כיחידה, ואני מאוד מאוד מאמין בזה, גם בתור שחקן וגם בתור מאמן. תמיד אני אומר להם, תשחקו אחד בשביל השני. ואין מה לעשות, כשחברים טובים מחוץ למגרש, שזה מה שהרבה פעמים אני מנסה לעשות בקבוצות שלי, אז האקסטרה הזה גם מגיע למגרש. ותמיד הם ייהנו למסור אחד לשני ולא יחפשו את הנקודות, ותמיד הם יפלו לרצפה בשביל חבר. ואם מישהו יפול על הרצפה, אז 2-3 חברים ירוצו לעזור לו לקום. זה דברים שיש להם ערך מוסף, קשה להסביר אותם, אבל ברמת הסטטיסטיקה. כן, את הדברים, הפעולות השחורות שאף אחד לא רואה. השאלה, אבל איך, אתה יודע, איך מלמדים את זה? אנחנו יכולים להגיד משהו, אבל השאלה היא, האם זה קורה בתכלס? איך זה באמת בא לידי ביטוי? כאילו, מה עושים? מה, אתה נותן להם בראש שהם לא מקשיבים, ואתה אומר להם, תעשו ככה וככה. אתה מראה להם דוגמה חיובית. כאילו, איך זה עובד? זה הכל מהכל. אני מגיל, עוד פעם, מגיעים אליי בגיל צעיר, לפחות החבר'ה האלה, אז אני מאוד מאמין גם בעניין של משמעת. הם יודעים שיש כללים שמגיעים זמן מסוים לפני האימון, שמים את התיקים בצורה מסוימת, עושים חימום מסוים, ובהתחלה זה מאוד קשה להם, וההורים טיפה מרימים גבה, כי הילדים שלהם הם דעתניים, ואמרו לי לא לשבת בזמן הפסקת מים, אז האמא אומרת איך זה הגיוני, לדוגמה. גדול. אבל זה דברים שלאורך השנים הם נהנים מהם. כשהם נכנסים למסגרת והם מקבלים אותה, אז פתאום מסתכלים על הדברים בצורה אחרת והם נשאבים לזה. ותמיד זה בא עם, אני עושה איזה 3-4 פעמים בשנה, איזשהם דברים שלא קשורים לכדורסל. פתאום איזה פיינטבול, פתאום איזה ערב זוגות סוני, דברים שמאוד יגבשו אותם, וזה דברים שתמיד עוזרים. ואתה יודע, שאתה עושה את זה לאורך שנים, אז הם נהיים חברים מאוד מאוד טובים. לגמרי. אתה יודע, אומרים שהדרך הכי טובה זה בעצם ליצור בסיס הרגלים חזק לקבוצה, אם זה ברמה המקצועית או ברמה של ההתנהלות, ואז לאורך הזמן אתה רואה את זה בא החוצה במגרש. ולפעמים הילדים לא רואים את הדרך, הם לא רואים הם רוצים את התוצאה עכשיו, הם רוצים לשים את הנקודות עכשיו, הם רוצים לבלוט עכשיו, הם לא רואים את מה שצריך לעשות בשביל שזה יקרה. ולפעמים לחבר אותם לפעולות הקטנות ולפעולות היום, וזה מתחיל ברמה של לשים את התיקים בצורה מסודרת במקום. כן, עוד פעם, אני מאמין בדברים האלה, וכמו שאתה אומר, היום כולם רוצים את זה כאן ועכשיו, ואין תמיד את הסבלנות, אבל אני חושב שגם זה מגיע מהמון שיחות של אם אתם, יהיה לכם סבלנות, ואתם תספגו את הדברים, וגם אם פחות הולך, אתם תמשיכו בדרך הזאת, בסוף אתם תראו תוצאות. כשאתה רואה ילדים בסוף חוגגים, גוזרים רשתות בסוף עונה, שאני אומר להם, אתם זוכרים שבתחילת שנה רצתם בדשא בחום, או משכתם צמיגים, או רצתם כי הענשתי אתכם, הם מסתכלים על זה ואומרים, וואלה, עשינו דרך כאילו מטורפת מתחילת שנה. ועוד פעם, זה לא, גם יש המון נקודות שהם זוכרים לטובה בעונה, הרבה נקודות שהיינו, אתה יודע, שצריך להרים אותם, אחרי זה הפסד, איזו תבוסה, איזשהו אירוע כזה, אבל בסוף שהם, יש להם את הסבלנות והם מסתכלים אחורה, הם אומרים, וואלה, היה שווה את זה, היה שווה להקשיב. תן לי איזה דוגמה לאיזה הפסד, נגיד, שחווית עם הקבוצה, ואיך הרמת אותם. כי אני יודע שהקבוצה שלך, נגיד, שאנחנו שיחקנו בליגה, הייתה קבוצה מאוד שמנצחת יחסית הרבה, והתמודדה על האליפות, ונגיד שחווים איזשהו הפסד כזה, שלא ציפינו לו, איך אתה בתור מאמן, לוקח את המושכות ומרים את השחקנים שלך? אני
גם בעונה ההיא היו הפסדים שכביכול הפסדנו לקבוצות על הנייר פחות טובות, כאלה אחרות, יותר טובות, ברמה. אני יכול לתת לך דוגמה מאוד, אולי ההפסד הכי כואב שלי בתור מאמן מהשנה. שנה הזאת. כן. 80% מהקבוצת נוער שלי השנה שיחקו גם בליגת בתי ספר. עשינו הישג מאוד מאוד יפה והגענו לגליל השנה. תסביר מה זה הגליל, תסביר שם. קודם כל זה חוויה מטורפת. מי שמכיר, לא מכיר, זה מגיעים לשם האלופות מחוז מכל אזור. כמובן זה ליגת תיכונים לכדורסל. מה, מכל הארץ? מכל הארץ. יש צפון, מרכז, דרום. עושים תחרות בין הבתי ספר, אוקיי? בין הבתי ספר זה 3 שלבים בכל מחוז, וקבוצה 1 או 2, תלוי מאיזה מחוז, עולות לאליפות הארצית בגליל, שמשם נקבעות 2 עולות שיעלו לליגת העל התיכונים. אוקיי, אז אתה אימנת את הבית ספר, איזה בית ספר זה? זה אור טלון באפולה. אור טלון באפולה, ואתה היית מאמן שלהם. נכון, שנה ראשונה. ש80% מהם היו שחקנים אצלך בנוער. כן, משהו כמו 8 שחקנים שיחקו אצלי השנה בנוער, ועשינו דרך מטורפת שם, והגענו לגליל, שזה משהו שההיסטוריה מבחינת הבית ספר, הגענו לילה לפני גם, התאמנו שם, אכלנו, ישנו. איזה מגבש זה בטח. חבל על הזמן. ונהנינו, זו חוויה שאי אפשר להסביר את זה שם בכפר בלום בגליל, באליפות הזאת זה משהו, אחת החוויות היותר כיפיות שלי, וגם היותר כואבות שלי בתור מאמן שם. אוקיי, טוב. הגענו במשחק הראשון מול קבוצה שלא יחסו לנו יותר מדי... זה יותר ממשחק אחד כאילו? זה בית שאתה משחק 2 משחקים באותו יום. אוקיי. ורק 2 המקומות הראשונים מאותו בית עולים לשלב שמינית או רבע גמר, עד שמגיעים בסוף לנוקאוטים, ושתי הקבוצות שמגיעות לגמר, הם אלה שעולות אתה רוצה להגיד לי שאתה משחק יותר ממשחק אחד ביום? כן. זה משחקים שהם טיפה יותר קצרים, זה 28 דקות משחק. כמה זמן רבע? 7 דקות. 7 דקות. אבל עדיין לשחק 2 משחקים ביום זה קשוח. והם עצימים, גם זה כבר, אתה מגיע לשחק מול קבוצות, שחלק גדול מהם זה קבוצות נוער על מאוד חזקות, שחלקן גם לא עולות. וזה לא פשוט, אבל גם באנו, עשינו את הדברים מאוד מאוד יפה, הובלנו במשך 27.5 דקות על היובל הרצליה. 27.5 דקות מתוך 28? כן, אפילו קצת יותר. קח תנו לתוצאה, משהו, תן לנו... אני לא זוכר את התוצאה הסופית, אבל אני זוכר שהובלנו כבר 17, משהו כמו 6 דקות לסוף. 17 הפרש. כן, השחקן, הרכז שלנו, יצא ב5 עבירות, 4 עבירות. 6 דקות לסוף? כן. התחיל שם איזשהו מיני מומנטום אצלם, שלאט לאט הלך והתגבר, וזה הגיע לעניין של פוזיישן, השחקן המוביל שלהם, שעד אותו רגע לא היה משמעותי, הצלחנו לשתק אותו, משהו כמו 9 שניות לסוף, שם סל, ג'אמפר מטורף עם יד בפנים, שאני בתור מאמן רוצה שהוא ייקח זריקה כזאת, קובר אותה ופשוט... מסיים את המשחק. היה לנו אפשרות גם לקלוע איזשהו סל, שלשה של נצח והחתנו, ופשוט זה היה כמו סכין בלב, ההפסד הזה. איזה כואב זה. כן. מי שלא היה בנקודות האלה בתור מאמן או בתור שחקן לא יבין את זה. אגב, אותה קבוצה גם עלתה באותה אליפות לליגת העל התיכונים, אז זה כאילו, אחר כך זה משהו שעוד יותר היה לנו... כן, אתה אומר, אתה היית יכול להיות שם. חד משמעית. זה קשה, זה קשה, אין מה להגיד. אתה יודע, אני שאימנתי, לא זוכר לפני כמה זמן, לפני נראה לי 4 שנים בנופית, היה לנו איזה משחק חוץ נגד קבוצה מאוד מאוד חזקה בעמק הירדן, בנערים לאומית, ואני לא אשכח את זה. של גדי קוויק האגדי או מאמן אחר? של גדי קוויק. ואנחנו שיחקנו בחוץ, אז זה אולם מאוד מאוד קשה. ובאמת כל המשחק הם הובילו עלינו, ממש בסוף הצלחנו לחזור, ובשנייה האחרונה היה פוזיישן, בשניות האחרונות היה פוזיישן שלנו, והכדור הגיע לשחקן המוביל שלנו, הוא חדר לסל והצליח להוציא לפינה, לשחקן שהוא על פניו לא היה קלעי כזה גדול, אבל באותו רגע הוא זרק את הזריקה והוא שם אותה. 2 הפרש להם. עכשיו זה היה... אתה זוכר את הזריקה הגדולה של קווין דורנט, שהוא דרך על הקו,
נגד כן, מילווקי ברוקלין. במשחק 7. כן, כן. ברמה הזאת, זה ברמה הזאת, באמת. וואו. ואחרי זה עברנו להערכה כמובן, במקום לנצח את המשחק על הבאזר, שאגב, אני צעקתי, הייתי בטוח, כבר ניצחנו, ומסתבר שבסוף הפסדנו את המשחק, הם ניצחו אותנו בהערכה, וזה כואב, אתה יודע, ולבוא ולהרים את הילדים, אחרי... אז כאילו... אני אומר, לי זה מאוד כאב, אני מאוד תחרותי, גם בתור מאמן, אבל כשאתה נכנס לחדר הלבשה, וזה ילדים שאני באמת, כולם הם כמו אחים קטנים שלי, ככה אני מסתכל על זה, ואני רואה את כולם אחרי המשחק עם דמעות בעיניים, של איך זה קרה לנו, איך הפסדנו. ואתה רואה שהם שבורים, ואני אומר להם, חבר'ה, תתנקו מזה, עוד 45 דקות יש לנו עוד משחק. הכל בסדר, קורה. עכשיו אני אומר את זה, ואני מבין שזה כאילו משהו ש... כן. גם יום שלם, גם אם היה לנו 24 שעות להתכונן, יהיה מאוד מאוד קשה להתגבר על זה ברמה המנטלית, כי זה היה נפילה, נוקאוט מאוד קשה. כן. ואתה בלב אוכל את עצמך ומנסה להמשיך קדימה בעצמך. כן, כי קודם כל אני בסיטואציות האלה מנסה להוריד מהם, להכניס אותם לפרופורציות, לקחת יותר עליי את האחריות בקטע הזה, להגיד איפה אני יכולתי לעשות דברים אחרת, כי בסוף אתה מוביל 17 הפרש 6 דקות לסוף, זה לא הם. כן. כמו שהם הביאו את ההפרש הזה, כי שיחקנו בצורה מסוימת, אז אני חושב שלי היה שם חלק מאוד מאוד משמעותי, ואני חושב שזה גם הדברים שאני מסתכל עליהם אחר כך, ואני גם מאוד מאוד לומד מהם ומתקדם מהם. מה למדת למשל, לדוגמה? דברים מקצועיים, או לתת לאו טיפה יותר מנוחה, או להיות יותר בבקרה על הקטע של הפאולים, אתה מדבר דברים מקצועיים. אני אומר בדיעבד, אולי הייתי צריך לשלוח עוד שחקן, איזשהו דאבל-אפ על השחקן הזה באותו רגע. קופצים לך, אתה יודע, בדיעבד הכי קל להגיד, אבל... כן, אבל זה עניין של קבלת החלטות גם באותו רגע, וגם חשוב לזכור שאנחנו בתור המאמנים, יש עלינו המון המון לחץ. לא רק על השחקנים, אנחנו צריכים לנהל את כל זה. אם אתה מדבר על זה שהשחקנים הפסידו, ואנחנו צריכים, מה שנקרא, לבלוט את הצפרדע, ולבוא לשחקנים, ולשנות את הפנים שלנו, ולהראות להם שאנחנו בסדר, ואנחנו ממשיכים הלאה. זה קושי. זה קושי שאנחנו מתמודדים איתו, וחשוב לי גם שאתה תדבר על זה, ושאנחנו נדבר על זה, ונדבר שנייה על הקשיים האלה שאנחנו המאמנים חווים. כן, אני חושב שזה חלק מהתפקיד של מאמן, זה סוג של גם אימון מנטלי, חד משמעית, בטח בגילי הילדים. אם זה קבוצות תחרותיות, כל אחת עם השאיפות שלה, להישאר בליגה, לעלות ליגה, לקדם שחקנים, כולם רוצים, אבל בסוף אתה צריך כל שבוע להכין אותם. כן. ואם הם לא יתאמנו כמו שצריך, אז זה הרגלים. הם לא עובדים כמו שצריך באימונים, לא עושים את הדברים בקצב, אז גם במשחק זה ייראה ככה. כן. וגם השנה, היה לנו קבוצת נוער עם שאיפות, לעלות ליגה, ויש לך סיבוב אחד לסיים באחד משתי המקומות הראשונים. ואתה כל שבוע מצאתי את עצמי מתעסק באיך אני, יום אחרי הניצחון, כבר מוריד אותם לקרקע ומכין אותם למשחק הבא. וכל שבוע מסביר להם שזה גמר גביע. וזה לא פשוט לילדים. הם מנצחים שבוע 1-30, אומרים, המשחק הבא זה מול מקום אחרון בליגה, אז יהיה משחק קל. ואז הם מגיעים, וזה בסוף המשחקים הכי קשים. נגד הקבוצות שכביכול הם, אתה יודע, באים ומזלזלים. אנדרדוג. ממש ככה. אבל לשמחתי, עוד פעם, הייתה שנה לי ששאבה ממני המון בקטע הנפשי, כי זה באמת הייתה עונה קשוחה, גם אחר כך עם המבחנים, זה 2 משחקים בשבוע, זה... שמחתי עמדנו במטרה. שמה הייתה המטרה? קודם כל, שהאגודה, כמו הפועל עפולה, שתבסס את עצמה, הגיע הזמן שתהיה לה קבוצה בנוער-על, קבוצה יציבה בנוער-על. זה פעם ראשונה שיש קבוצה בנוער-על? ממה שאני מכיר, כן, לפחות בעשרות, 20 שנה... חשוב לציין אבל שלפני 20 שנה לא היה נוער-על, היה רק נוער לאומית, היה 3 ליגות, שאני ואתה שיחקנו. נכון. אני חושב שנוער-על קיימת משהו כמו 8 שנים, אם אני לא טועה. אז לדעתי זו פעם ראשונה שבאמת עפולה הגיעה לנוער-על, וגם שרדה בליגה, בצורה מאוד מאוד יפה. וכמו שאמרת, לא קבוצה... עם הסייז הכי גדול, לא קבוצה הכי מוכשרת. כן, היו לי שחקנים מוכשרים מאוד,
אבל מי שראה אותם מהצד, או רואה אותם בחימום, היה אומר, אוקיי, קבוצה, נוער לאומית, בינונית, אבל כשמתחילים לשחק, אז פתאום... ששחקנים עובדים כל כך הרבה שנים ביחד, ויש להם את החיבור הזה, והם משחקים אחד בשביל השני, והשיטתיות היא מאוד, מאוד ברורה, וכל אחד יודע מה המקום שלו וההיררכיה שלו, ויש מאמן שיודע לאסוף את זה ביחד, ולתת את זה, את הטון על המגרש. אז רואים את זה, ואני חוויתי את זה, ואני חייב שוב להגיד לך כל הכבוד, ובאמת מעניין אותי, וואלה, אתה יודע, אנחנו, העבודה שלנו, מסתכלים מהצד, יכולים להגיד, הוא בא לשעה וחצי, מעביר אימון, אחרי זה הולך למשחק, יש לו עבודה קלה, הכל טוב, הכל נחמד, אבל אנשים לא יודעים איזה מחיר אנחנו משלמים, עם איזה דברים אנחנו מתמודדים, ווואלה, היום כן חשוב לי להציף את זה, ובא לי שמהנקודת מבט שלך, תן ככה איזה כמה דברים, איזה אתגרים אנחנו מתמודדים איתם, המאמנים, אם זה עם השחקנים, אם זה עם האגודות, אם זה עם לא יודע מה. קודם כל, יש המון קשיים, ובכל גיל אני חושב שהקשיים הם שונים. אם זה השנה, אימנתי ילדים לאומית, שאני בטוח שגם אתה בגילאים האלה, נערים, ילדים, יש את העניין של הורים שהם יותר מתערבים, ומנסים, הוא לא נותן לבן שלי לשחק, הוא כן נותן, אז כל ההתמודדות עם ההורים, זה משהו שהוא, אני חושב שהוא לא פשוט למאמן, אבל זה גם משהו שאם אתה בהתחלה שם לו גבולות, אז זה משהו שעוזר למאמן בהמשך הדרך. וגם כל ילד שמגיע, אתה יודע, בדרך כלל גם ילדים שמגיעים לקבוצה מסוימת, נערים, ילדים, באים מ2-3 קבוצות שונות. כל אחד רגיל להיות כוכב, לקלוע בקבוצה הזאת, ופתאום אתה צריך לקחת את כל השחקנים האלה, וכל אחד פתאום יש לו תפקיד אחר, פתאום הוא למה הספסל. פתאום אתה אומר לו, אתה תמסור יותר, אתה תעמוד בפינה יותר ותחכה לכדור. ולא כולם מקבלים את זה. ופה גם נכנס העניין של המאמן, של כמו שאמרתי בהתחלה, שיש שיטה ויש דרך וצריך סבלנות, ואנחנו משחקים אחד בשביל השני, ומחפשים איך לעשות את זה. יש כאלה שמקבלים את זה יותר, יש מעטים שפחות מקבלים את זה. וזה פוגע בהם. כן, היה לי כאלה גם שחקנים שפחות בנוער, אתה יודע, היו משחקים 30 דקות, אבל עולים מהספסל, אומרים, אם אני לא הולך 5, אני לא רוצה להיות. גם כאילו תשובות כאלה. שמעתי את זה. הבעיה היא שאתה יודע, בדרך כלל שקוראים דברים כאלה, אז השחקנים תמיד את מי מיישימו? את המאמן. חד משמעית. 90% מהמקרים. זה הפסד, ניצחון, יותר הפסד. כשדברים פחות טובים קורים, אתה יודע, תמיד קל להאשים את ההורים. אז פה אותו דבר, זה כשדברים פחות טובים קורים ברמה המקצועית, הוא פחות משחק, פחות הולך לו, פחות קלה, המאמן אשם. עוד פעם, אני חושב שזה חלק גם מהדור הצעיר יותר, שפחות מסתכל על מה הוא יכול לעשות יותר ברמה האישית, ברמה המקצועית, איך הוא יכול לשפר דברים, איך הוא יכול לעזור לקבוצה בדברים אחרים. הם רוצים לשחק עכשיו, לקלוע הרבה, לעשות דברים, ולא תמיד זה... אני אומר לך את האמת, אני חושב שזה בא מכל התרבות הזאת של הטיק-טוק, של האינסטגרם, של כל הדברים שהם רואים ברשת, שכל אחד מעלה את ההיילייטס. אתה יודע, היום אני שואל את השחקנים שלפעמים, אני אומר להם, מי מכם ישב וראה משחק לאחרונה? אני לפעמים בא להם בשאלות כאלה. ולמה אני שואל את השאלה הזאת? כי היום קשה להם נורא לשבת ולראות משחק מההתחלה ועד הסוף. מה שקל להם לבוא ולראות זה לפתוח את הטיקטוק, את האינסטגרם, ולראות היילייטס. כן, את הדנקים ואת החסימות. לראות את הז'אן מורן שמטביע ב-360, ואת לברון שבגיל 38 הוא קולע איזה סל משוגע. זה הכי קל לראות, אבל הם לא רואים את הדרך, הם לא רואים את כל מה שהשחקן עובר, או שהקבוצה עובדת, וזה דור אחר לגמרי, ואתה יודע, זה למשל קושי שאני אומר לי בתור מאמן, אתה לא יכול עכשיו לבוא אליהם בטענות, כי בדור אחר, אנחנו לא היה לנו סמארטפונים שהיינו פותחים את הטלפון ורואים הכל. אתה יודע, שאנחנו היינו רוצים ללמוד איזה מוב חדש, מה היית עושה? היית פותח את הטלוויזיה, רואה איזה משחק של קובי ב4 לפנות בוקר, הוא אומר, וואי, הולך ומתרגל את זה אחר כך במגרש, 2-3, יום אחרי יום, עד שזה נכנס. עד שאני אעשה את הקרוס אובר כמוהו, עד שאני אמסור מאחורי הגב כמוהו.
כן, היום זה דור, אני חושב שגם יותר מפונק, פחות מתעסק בספורט. אני חושב שאני עד כיתה זין הייתי עושה 3 מסגרות במקביל, ג'ודו, כדורגל, כדורסל, בשכונה עם חברים. היום זה פחות. יש כן ילדים שעובדים, אבל תגיד להם עכשיו, צא החוצה, תשחק כדורגל עם החברים בשכונה, לך תשחק טניס, משהו, להזיז את עצמם, שיהיו ספורטאים קצת מעבר לכדורסל. הרוב. זה פחות קורה. היום זה יותר גם, לא, טיפה כואב לי, אני צריך לנוח, חומסים. זה דברים שלנו, לא היה מודעות בגילאים שלנו. מה זה עומס? כן. אבל עוד פעם, זה חלק מהדברים שלנו בתור מאמנים שאנחנו צריכים להתמודד איתם. זהו, זה אחד הדברים שיותר קשים להתמודד איתם, ואתה יודע מה, אני לא אומר את כל הדברים האלה בשביל להאשים אותם או לעבור ולהגיד, אתה יודע, מי שישמע את זה יגיד, אנחנו לא יורדים על הדור הזה. פשוט צריך להבין שזה דור שונה, ואנחנו בתור מאמנים צריכים לעשות את ההתאמות, כדי להוציא את המיטב. ועובדה שקבוצה שהיא מאומנת, וקבוצה שיש לה שיטה, אתה תראה את זה על המגרש, וזה לא משנה, כי בסופו של דבר, אם אתה מצליח לחבר את כולם לשיטה, ולחבר את כולם למשימה, אז רואים את זה. פשוט, לפעמים זה הרבה יותר קשה ממה שזה נשמע. תקן אותי אם אני טועה. כן, מאוד מאוד קשה. יש המון עבודה שחורה. אני אומר גם, עוד פעם, אני לוקח את זה למקום שלי, גם בגילאי נוער. זה לא שכולם אומרים, אוקיי, אני עכשיו מחויב ב100%, אני רוצה להיות שחקן כדורסל. זה גיל שהוא מאוד מאוד בעייתי, והשנה חוויתי את זה כי יש הרבה פיתויים. פתאום יש רישיון, אז במקום ללכת לאימון, אני לא משחק הרבה, אז אני יכול ללכת עם החברה לסרט. ויש לי חדר כושר, כן. ויש לי הכנה לצבא, ויש לי כאלה שעשו פסיכומטרי. יש כאלה שעובדים. יש כאלה שפתאום צריכים כסף, אז יש לי משמרת, יש אימון. אני טוב, אני גם ככה אשחק 5-7 דקות במשחק, אז אני יכול ללכת לעבודה, למשמרת. מתחילים לפגוש את החיים עצמם ופחות חולמים. כן, חלק מבינים שהם רוצים להיות לוחמים בצבא, אני חושב שזה דבר מדהים. אז הם מרשים לעצמם להגיד, אוקיי, אני יכול להוריד קצת מהכדורסל, כי בגילאים הצעירים זה עדיין הגיל שהם חולמים. שהם יכולים ורוצים, אבל לצערי, סטטיסטיקה אומרת שפחות מ1% לדעתי מהמחלקות נוער נהיים באמת שחקנים מקצועיים. נראה לי שמישהו אמר לי את זה, שכל שנה, משלל שחקני המחזור שנגיד של נוער על, אולי משהו כמו שחקן אחד ימשיך לבוגרים, כאילו, מכל נוער על. אז כן, אני שמעתי משהו מאוד מאוד דומה, הראו לנו איזושהי סטטיסטיקה על המאמנים באפולה של 1%, פחות מ1%, שזה מספרים מאוד מאוד נמוכים. אבל כן. אז אם אנחנו מדברים על זה, אוקיי? ושחקנים שומעים את זה, שמע, זה יכול להוריד. איך בכל זאת מחברים אותם למשימה? איך בכל זאת מחברים אותם וגורמים להם עדיין לשחק ולתת הכל על המגרש ולהגיע לאימונים ולהיות מחויבים ולשחק אחד בשביל השני? איך עושים את זה? קודם כל, אני חושב שזה גם אני היום, למרות שאני כבר הבנתי שאני לא אשחקן ליגת העל או NBA, אני מאוד אוהב את זה. אני מאוד תחרותי ובכללי מאוד אוהב כדורסל. אז עד היום אני חייב את הפעם בשבוע ללכת לשחק. אז בטח שאתה צעיר ויש לך, הגוף שלך עדיין פרש, מה שנקרא, אז אתה תחרותי, אתה אוהב את זה, אתה בא לעשות את זה עם חברים שלך, שאני חושב שזה חלק גדול מהכדורסל, שלפחות שאני עד היום אוהב את זה, שכל מקום אתה מגיע, לפני אימון, אחרי אימון, יושב, חדר הלבשה, חוויות עם החברים, זה דברים שאתה בסוף כן, לחזור להיות שחקן. כן. אז אני, כמו שלי, רוב החברים הטובים שלי, עד היום זה חבר'ה ששיחקו איתי בנערים, בילדים, בנוער, הכרתי בכדורסל לאורך השנים, אז אותו דבר זה גם אצלם, בסוף הם באים, עוסקים בספורט, עם החברים הכי טובים שלהם, אם הם משחקים גם ברמה, אם הם תחרותיים, הם משחקים ברמה הכי גבוהה, זה גם נותן להם איזשהו סוג של דרייב, כן, לבוא ולנצח. אחר כך, אם הם יעסקו, ילכו להיות לוחמים בצבא, או מה שזה לא יהיה, אני בטוח שגם שם הם יעשו את זה על הצד הטוב ביותר. אני חושב שעוד פעם, לשרת את המדינה זה משהו שהוא לא פחות, אם לא יותר חשוב מלהיות שחקן כדורסל כזה או אחר. והם בסוף גם יוצאים אנשים מאוד מאוד טובים. שזה לשמחתי, אתה יודע, חלק מהילדים האלה מכיר אותם מגיל 10.
קצת יותר מפונקים, קצת יותר בחנים, ואתה סוגר איתם מעגל, אתה פתאום רואה אותם גברים, בני 18, ואיך הם מתנהגים, ואיך הם מתייחסים לאנשים בחוץ, ואיך הם מכבדים בן אדם מבוגר מהם. זה דברים שהם קיבלו המון המון ערכים, שאני חושב שאם הם לא היו במסגרת הזאת, הם לא בהכרח היו יוצאים כאלה. כמובן שגם יש להם הורים מדהימים, לשמחתי, אני השנה, גם הייתה לי שנה בקטע הזה יותר קלה, עם הורים, שגם אותם אני מכיר המון שנים, שתמכו, דחפו, שזה גם, אני חושב, יש לזה משקל מאוד מאוד חשוב. ברור. למרות שלמאמן, אתה יודע, בהשקפה שלי לפחות, המאמן יש לו את ההשפעה הכי גדולה. נכון שחינוך זה חינוך, וזה בא מהבית, אבל נקודתית בזמן שהשחקן נמצא עם המאמן, למאמן המילה שלו היא נורא נורא חזקה מול השחקן, כי השחקן אוהב את הספורט שהוא עושה, הוא רוצה להתקדם בו. בדרך כלל, הרבה פעמים מהמקרים, אם זה מאמן טוב, אז גם השחקנים יעריכו אותו, ויכבדו אותו, ויאהבו אותו. ויש לנו כוח בידיים, ואם אתה מדבר על זה ששחקנים שלך הולכים עכשיו ונהיים חיילים ביחידות מבוחרות, או הולכים להיות לוחמים, אז זה חלק מהעבודה שלך בתור מאמן, שהפכת אותם לאנשים יותר טובים, ודרך הספורט נתת להם קרקע יותר טובה. כן, אבל אני חושב שלפחות אני בתור מאמן, זה לא בהכרח אם עשיתי תרגיל כזה או אחר שהוא יותר טוב. זה, כל ילד הוא שונה, כמה שזה נשמע מאוד קלישאתי. כן. אבל כל ילד יש דרך אחרת לגעת בו. ואני חושב שברגע שאתה מוצא את הדרך לגעת בילד, ויש לך את הקשר הזה, לא בהכרח אני המאמן, אתה הילד. שילדים, שחקנים שלי, שהם כבר יותר משנה איתי, יכולים להרגיש בנוח לבוא ולדבר איתי על קשיים שהם חווים מחוץ לכדורסל, או אם המורה בבית ספר מתקשרת אליי, רז, תקשיב, הוא קצת עושה בעיות, לי הוא לא מקשיב, תדבר איתו אתה, או דברים כאלה שיש לך שיח איתו, כמו שאמרתי, כמו אח גדול, אז גם הרבה יותר קל לחייב אותו לתהליך הזה בכדורסל, כי זה משהו שיש לו איזה קשר שהוא סומך עליך, אתה סומך עליו, זה אוטומטית, רגע שאתה נוגע בו, אתה מוציא ממנו דברים, הם פורחים בקטע הזה. זה עבודה, נראה לי, מה שאתה מתאר פה, זה נראה לי העבודה הכי קשה של מאמן. נוגע בילד כמובן בנפש, לא שזה לא ישתמע. לא, ברור, אנחנו מבינים, אבל אני חושב שזה העבודה הכי קשה של מאמן. הפן המקצועי הוא מאתגר כמובן, אבל הפן של איך להניע את השחקן, לעשות מה שאתה רוצה, והיום וואלה, אני אומר לך את האמת, יש שחקנים שהם, כמו שדיברנו, יכול להיות קצת מפורנקים, מאשימים את המאמן, מאשימים את זה, חושבים שהכל מגיע להם, ואחד האתגרים זה להביא את השחקן, למרות שהוא לא רוצה, או יש לו את הבעיות שלו, עדיין להוציא ממנו את הכי הרבה שאפשר. ואני לפעמים תופס את הראש, אני אומר, לפעמים אתה מסתכל על השחקן, אתה אומר, אין, הוא לא מחובר. בא לך לתת לו איזו סתירה, להגיד לו, יאללה, תתעורר, תתחבר. כן, אבל אני גם למדתי וחוויתי את זה גם בתור שחקן עם חברים שלי, שיש חבר'ה שהם טיפה יותר רגישים, פחות רגישים. יש שחקן שבמשחק יעשה טעות וכביכול אני אכנס, יצעק עליו, ואני יודע שהוא יעלה 2 דקות אחר כך וזה כאילו כלום לא קרה. ויש שחקן שאם אני אדבר בטון מסוים אליו, בטון גבוה או שיצעק או לא משנה מה, אני יודע שהפסדתי אותו אחר כך לכל המשחק. בגלל זה אני אומר, כל שחקן זה משהו, זה נפש עונה לגמרי, אבל כן, יש את השחקנים היותר אדישים, פחות אדישים, צריך למצוא את הדרך, דרכים יצירתיות פשוט בתור מאמן. כן. תגיד, נכון שיש לנו כל מיני סוגים של שחקנים, ולפעמים יש באמת שחקנים שיכולים להוציא אותנו מדעתנו, מה שנקרא, כמובן, אתה יודע, כל בקטע של הספורט, ואנחנו צריכים להתמודד עם זה. השאלה, מה אתה עושה במצב כזה? אני חושב שזה גם אתגר שהוא מאוד מאוד גדול, מלבד זה שאני צריך להביא את הילד לנקודה מסוימת, את השחקן לנקודה מסוימת, אני גם צריך להתמודד עם זה. מוציא אותך מדעתך ברמה המקצועית או ברמה האישית? זה יכול להיות גם ברמה האישית, אתה יודע. בכל זאת, בוא לא נתייפף, אנחנו בני אדם, אנחנו אמנם מאמנים, יש לנו הרבה אחריות, אבל אנחנו בני אדם, לפני הכל. עוד פעם, אם זה רמה משמעתית, כמו שאמרתי לך בהתחלה, אני מבחינתי משמעת זה לפני הכל. כן. וחוויתי את זה גם השנה, ששחקנים או שחקן, לא משנה שמות, שהוא כביכול היה הכוכב של הקבוצה, היה קצת גם עם הבוגרים, אז הוא הרשה לעצמו לאחר, הרשה לעצמו לעשות, אז אתה חושב, אוקיי, איך אני עושה את זה?
אתה תראה שאתה נותן לו לעשות את הדברים האלה, למרות שאולי השחקן הכי משמעותי בקבוצה, אז חבר'ה אחרים יגידו, אם לא מותר, גם לי מותר. כן. אז אני מבחינתי, אני שם לזה סוף באותו הרגע. מבחינתי, בגילאים יותר גדולים, אם זה עונשים בצורה מסוימת, סתם לדוגמה, שחקן שיתאמן איתנו גם וגם, בוגרים ונוער, אז לשמחתי גם יש לי מערכת יחסים מאוד מאוד טובה עם רועי, שגם הייתי עוזר שלו, רועי פרל, וגם שחקן שלו המון שנים. ואני גם הרבה פעמים לא מתבייש להתקשר לקולגות שלי או חבר'ה שהוא מאמנים שלי, ואני ביחסים טובים איתם, שהם עד היום מאמנים מצוינים, אם זה רועי, ניר קפלן, עודד הנדלר, חבר'ה כאלה, שפשוט אני מתקשר ומתייעץ. אני חושב שזה בושה, אני כל כמה חודשים יושב עם אחד מהם על קפה או משהו ושומע. ופשוט מאוד, אז פתאום הוא לא הולך שבועיים לאימוני בוגרים, בתור עונש. אימון הבא הוא חושב על איזושהי מחווה, הוא עושה לחברים שלו. המון דברים, אבל זה... ברגע שמההתחלה מנחילים את הדברים האלה, אני חושב שבשלב יותר מאוחר אתה מרוויח ואתה לא מגיע לפינות האלה. כן, אני מבין את זה. למה אני שואל את זה? כי יש פעמים שהחבל הוא מאוד דק. מצד אחד, אתה יכול מה שנקרא לתת לילד בראש, לשחקן בראש, ולהעמיד אותו במקום, אתה יודע, יש את הגבולות שאתה צריך להגיב, ומצד שני, נגיד, היה לי שנה אחת, אני לא אדבר על הקבוצה, אני לא אדבר על השחקנים, הייתה לי שנה אחת שחצי מהקבוצה התפרקה, ואתה יודע, אין מה לעשות, מחלקת נוער, אתה חייב להמשיך, והשחקן הכי מוביל של הקבוצה, הוא שחקן שהוא סוג של שחקן מרדן, ואני, מה שנקרא, צריך להגיב. אני מאמן חדש, צריך להגיב. אתה בא, מעניש את הילד, ומה שקרה בסופו של דבר... איך זה מעניש את הילד, אם אפשר... אם זה יכול להיות מדרגות, אם זה יכול להיות לשבת בצד ולא להתאמן, זה יכול להיות, לא יודע, במשחק, להתבטא בדקות משחק, אבל החבל היה מאוד דק, כי בסופו של דבר, אני איבדתי את הילד. מה זה אומר איבדתי את הילד? זה אומר שהוא הפסיק לבוא להתאמן. עכשיו, יש פה כמה מרכיבים. מרכיב אחד, שזה האגודה רוצה לשמר את השחקנים. מרכיב שני, הקבוצה, כמה שהיא מאבדת יותר שחקנים, במיוחד שזה שחקן שהוא מוביל, אז נורא קשה לה להמשיך בליגה. וגם ברמה החברתית, השחקנים קשה להם שאין מספיק שחקנים. אתה יודע, אם זה לעלות למשחק פתאום, 6-7 שחקנים למשחק, זה נורא קשה. נוראי, כן. זה נורא קשה. אבל מצד שני, הוא יכול להוריד לך את הרמה של האימון, אם זה לזרוק ולעשות מה שבא לו. זה חבל מאוד דק שקשה להתמודד איתו. אז כמו שאמרתי, אני הרבה פעמים, אחרי הסיטואציה, אני גם מבין, גם אני בתור שחקן, היו לי לא מעט מעידות, ובסוף, אני חושב ששחקנים מעריכים יותר, כמו שאמרתי, אם מישהו בא ונוגע בהם, שלהבין מאיפה זה בא, ולמה ההתנהגות הזאת, ולהסביר לו למה ההתנהגות הזאת היא פסולה. והרבה פעמים, שחקן היה, לא שרקו לו פאול, אוקיי, לא יורד להגנה, מחאתיות, חילוף, צא החוצה, הוא לוקח את הדברים, הולך הביתה, אני לא מתייחס לזה באותו רגע, אימון אחר כך הוא מגיע כאילו הכל בסדר, קורא לו לשיחה, מדבר איתו, הוא אומר לי, רז, אתה צודק, הבנתי, מתחיל את זה בחבר'ה, אני מתנצל, לא צריך להתנהג ככה. ילדים, אז מבחינתי שעצם זה שהוא הבין את הטעות והוא בא והתנצל, אז כמובן מגיעה לו עוד הזדמנות, וזה תלוי מי הילד כן. ומה הסיטואציה, זה אבל לכולם יש מעידות, נכון, כולם יש מעידות, וזה משהו שאני חווה את זה גם בתור שחקן, אז אני גם נותן לזה טיפה יותר מקום, אם באמת אחר כך הם הבינו מה נעשה ואיפה הם טעו. כן. אתה יודע, ואתה אומר איפה הם טעו, וגם מאמנים יש להם חלקים שהם טועים בהם. ואנחנו בני אדם, אמרתי את זה לא פעם ולא פעמיים, ויש לנו רגשות, ולפעמים יכול להתפלק לנו איזה מילה, ולפעמים אנחנו יכולים לפגוע בשחקן. ולפעמים יש מאמנים שלא שמים לב. אני לא רוצה שוב לנקוב בשמות, אני לא רוצה להגיד, גם אני חוויתי דברים בתור שחקן,
שפחות אהבתי, והיום בתור שאני עוסק בתחום המנטלי, אז אני יותר שם על זה, מנסה לשים על זה דגש, כמובן, אני לא חף מטעויות, שלא חס וחלילה יישמע כך, אבל מה אתה חושב על כל נגיד, יש לך מאמנים, שמה שמעניין אותם זה רק לנצח, ולפעמים זה יכול לבוא על חשבון הילדים, לפעמים זה יכול... ואנחנו רואים, אם נהיה כנים, אני ואתה, אנחנו לא מעט זמן מאמנים, אנחנו יודעים שזה קיים, והרבה. חד משמעית. אני גם לא אתייפייף. אני אגיד שחלק מה שאני מלמד את הילדים, זה כמובן להיות תחרותיים ולרצות לנצח. אבל יש דרך. לא בכל מחיר ולא בכל מצב. ואני, בתור שחקן, היו מאמנים שהערכתי יותר ופחות. גם, כמו שאתה אומר, היו כאלה שאני חושב שההערות שלהם היו פחות לעניין, אם זה גם אפילו בגילאי בוגרים. ויש גם מאמנים שמאמינים בסוג של דיסטנס עם השחקן. אני במחלקות נוער פחות מאמין בזה. למה? כי, כמו שאמרתי לך, אני חושב שאם אתה נוגע בילד יש לך אחר כך את הקשר איתו, אתה תוציא ממנו הרבה יותר. עכשיו, אם זה שחקן אחד ויש לך 12, 15 שחקנים כאלה, הקבוצה יכולה להתפוצץ למעלה. ואני גם, אני חושב שדרך בריאה לעשות את זה, זה עם שחקנים, גם אם הם מדברים וקשה להם לדבר, הם מתביישים, לא משנה איזה ילד זה, אני עושה איתו במהלך השנה איזושהי שיחה שאני רואה שטיפה יותר קשה לו. ומוצאים ממנו את המילים בכוח של דבר, תרגיש חופשי, ומה מפריע לך זה נשאר פה. ואנחנו גם יכולים, אני יכול גם לא להסכים עם שחקנים. הם יכולים להגיד לי את הצד שלהם, ואנחנו יכולים גם לא להסכים, אנחנו יכולים שנינו להסכים, ולהגיד, אוקיי, מפה אתה צריך לצאת ולעשות דברים טיפה אחרת, או פתאום, אתה יודע, גם אני עושה טעויות. אני לפעמים מתפספס, כמה שזה נורא להגיד, איזה ילד, אתה לא שם לב שהוא קצת בתקופה פחות טובה, ולפעמים זה, אתה יודע, פתאום אתה אומר, וואלה, אולי פספסתי אותו קצת, וואלה, אולי הייתי צריך לתת לו יותר. יצא לך פעם כאילו להגיד, לבוא ולד, וואלה, טעיתי? כאילו לבוא להגיד לשחקן, וואלה, טעיתי? קודם כל אני עושה המון טעויות. כל אימון, כל משחק, אני חושב שאני כל הזמן מסתכל, קודם כל איפה אני טעיתי ומה לא עשיתי טוב. אני לא בא ואומר, וואלה, אני הייתי 100%, הייתי זה, תמיד, לא משנה, ניצחנו, הפסדנו, דבר ראשון שאני הולך הביתה, זה קודם כל מסתכל על המשחק שהיה באותו רגע. ואני רואה גם המון משחקים של הקבוצות שלנו, לפחות זה השנה, בשביל ללמוד כל הזמן איפה אני טעיתי. אבל כן, חד משמעית, אולי אני אומר, הייתי צריך אולי לרדת ממנו יותר, אני לא יודע מה הוא עבר בבית, או בדיעבד אתה רואה שחקן שפחות בא להתאמן ואתה נכנס בו, ואז אתה שומע מה היה, איך היה, שומע מהילד, אז אתה מבין שיש סיבה לדברים, ובסוף הם גם ילדים. הם לא ספורטאים מקצוענים שבאים ומתפרנסים מזה, שזו העבודה שלהם, שמהם מצפים באמת לבוא ולתפקד בכל מצב. כי משלמים להם. כן, אבל בסוף אתה קורא חד משמעית שאנחנו גם מפספסים ילדים, משתדלים כמה שפחות. תן לי איזשהו סיפור ככה מעניין, שחווית דווקא בתור שחקן, לא בתור מאמן. אני רוצה לדבר שנייה על הנקודה של שחקן, שחווית מול מאמן, אוקיי? ואתה לא תשכח את זה, ואתה לוקח את זה איתך עד היום. לא חייב לנקוב בשמות, אגב, אתה יודע. השאלה אם אתה רוצה סיפור חיובי או סיפור שלילי. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. לא אמרתי חיובי, אתה יודע, גם חיובי ושלילי זה עניין של איך אתה תופס את זה. אני חושב שהמאמנים, ואני גם יכול לתת סיפורים שיותר התחברתי אליהם, זה מאמנים שבאמת החזיקו סוג של קצר את הקבוצה. יש לי הרבה יותר הערכה למאמנים כאלה, שברמה המשמעתית, ובתור שחקן גם בוגרים, אני חושב שהיה לי גם לא מעט, שנאמרו לי, אתה יודע, פתאום אתה שוכח תרגיל, משחק אימון, תחילת שנה, שחקן צעיר שרוצה לשחק, לא משנה איפה זה היה, היה לי יחסית משחק ב4 דקות, עשיתי 8-10 נקודות, ובאמת כל הזמן הייתי רעב להזדמנות שם, זה היה משחק אימון, והיו המון תרגילים, ואתה יודע, פעם אתה מקבל בלוקאוט, אין מה לעשות. פתאום אתה, לא, צעקו תרגיל, פי-סייד, עשיתי פיסט אחר, לא משנה מה, מאמן משתגע, מוציא אותך החוצה, ואומר לך, אם הייתי יודע שאתה לא זוכר את התרגילים, הייתי אולי צריך להביא שחקן אחר. עכשיו, זה הערה שאני חושב שזה למדתי מה לא להגיד לשחקנים. זה משהו שאני חושב שאני בחיים לא אגיד לשחקן,
ומצד שני, היו לי מאמנים שבתור חייל הייתי עולה באימון, ויש לך זרים, ויש לך שחקנים מאוד מאוד בכירים בליגה לאומית, וזו שנה ראשונה שלי בליגה לאומית, אימון ראשון, אתה עולה, משחקים חמישיות, יש לך אופן שאט, אז הרבה שחקנים יעשסו, יגידו, בונה, אני לא צריך לתת עוד אקסטרה. כן. עוצר את האימון שלא זרקתי, אומר שב בצד, אצלי פחדנים לא משחקים. אם אתה לא תיקח זריקה שהיא זריקה טובה, אתה לא תוכל לשחק אצלי, כל מי שעל המגרש משחק כמו גבר. אין אצלי פחדנים. וזה משהו שיצאתי החוצה וחייכתי, כי יכולתי לקבל את זה. זה משהו שאמרתי, בונה, איזה מאמן גבר. מדהים, זה סיפור מעניין. יש פשוט המון, אני נתתי לך קיצון מפה משהו חיובי ומשהו שלילי. יכול לתת עוד, שלילי. אתה יודע, סיפורים זה תמיד דבר מעניין. לא נראה לי שיש פה מישהו שיתנגד לזה. יצא לי לשמחתי לחוות המון מאמנים, חלקם אני עד היום בקשר, חלקם יצא לי לשתף איתם פעולה, ואין מה לעשות, אני חושב שאתה גם ברגע שאתה, השחקנים יעריכו אותך וישחקו בשבילך ובשביל הקבוצה, ברגע שמצד אחד אתה תדע להיות איתם, לעשות את ההפרדה, שמצד אחד להיות איתם קשוח ולדרוש מהם, ושיש כללים ושאף אחד לא עובר את הכללים, אבל מצד שני גם לדעת לעשות, כשלא משחקים, איפה... לטף. כן, ללטף ולתת את ההערה הטובה, וגם אם אתה עושה טעות, לבוא ולהגיד לך את הדברים, אני לא מצפה שכל פעם שאני אעשה טעות בתור שחקן, אז יבואו ולטפו אותי ויגידו לי, לא נורא, כן, גם צריך להיכנס בשחקן. אבל אני חושב שבסוף גם הם, ברגע שהם רואים שכן אכפת לך מהם, וכן זה לטובתם, אז הם יעריכו אותך הרבה יותר. יצא לי גם לראות שחקנים, אחר כך בגיל יותר מאוחר שעברתי מאמנים אחרים, שפתאום מאמן מדבר באמצע האימון והם מקדרים, שזה משהו שאני לא יכול, משגע אותי. ילד בן 17-18 עולה מהנוער, מאמן מדבר והם מקדרים. עכשיו, אתה מבין, פה אני חושב שגם נמדד מאמן. כן. כאילו, ברגע שאתה לא שם סוף לדברים הקטנים האלה, אחר כך לא כל כך יספרו אותך. אם הם מרשים לעצמם לעשות את זה, אז כנראה שמשהו פה לא... כן, ועוד פעם, בגיל 17 יצא לי, הייתי שחקן נוער של גלבוע, ובאותה שנה שיחקו איתי זיו בן צבי ועוז בלייזר, מי שמכיר. איזה ליגה זה היה? אז זה היה נוער לאומית, זה כביכול היה נוער על, אנחנו היינו נוער ארצית ועלינו באותה שנה. ובאותה שנה גם בתור בוגר התאמנתי עם, אז זה היה השנה הראשונה לגלבוע גליל, עודד קטש מאמן ראשי, ליאור ליובין עוזר מאמן. איזה סטארס. ואני אתן לך עכשיו את הרשימת שחקנים, שזה היה בריין רוברטס, שהוא היה זר שהגיע ל-NBA אחר כך ושיחק שם, בריין רנדל, שכולם מכירים אותו, איזיה סואן, גל מקל, גוני יזרעאלי, אבישי גורדון, אלישי קדיר, דגני אבזורי, באמת קבוצה, שאתה בתור ילד מסתכל עליהם ואתה אומר, וואו, כאילו כוכבים בטלוויזיה, ופתאום אתה איתם על המגרש. טורף. וואי, איך זה מרגיש? קודם כל התרגשות מטורפת, אני עד היום זוכר את האימון הראשון הזה. תן לנו איזה רגע. ופתאום סיטואציה שאתה לוקח ריבאונד, אתה מתחיל לרוץ, להתקפה עם הכדור, ופתאום עודד קטש שורק. עכשיו אתה קופה, אתה יודע, קופה במקום. כן. והוא פתאום פונה אליך. אתה יודע עכשיו, סלח לי על הביטוי, ילד מושתן מהנוער. בא להתאמן עם כל הקבוצת כוכבים הזאת. כן. והוא מתחיל ליד כל הקבוצה, 2 דקות להסביר לי, אם בפעם הבאה אתה תוביל מהצד, מחוץ למרפקים ולא בפנים, ההגנה יורדת מהם. אתה יודע, ואני אומר, וואו, כאילו, מאמן קליבר כזה עוצר את האימון ומסביר למישהו כמוני, כאילו, מטורף. זה היה הרגשה, כאילו, הייתי בעננים. וואי. ואתה זוכר, כאילו, מה הוא העיר לך ברמה המקצועית, או ש... כן, משהו שהוא מאוד מאוד נכון, שלקחתי כדור והובלתי את הכדור דרך האמצע? זה היה בסוג של מתפרצת, מעבר, והובלתי את הכדור באמצע. אתה יודע, אתה בהתרגשות, אתה בטירוף, אתה לא יודע מה אתה עושה. ואז הוא עצר, ואומר לי, תקשיב, כל ההגנה יורדת מהאמצע. הסיכוי שלך לאבד את הכדור הוא הרבה יותר גדול. זה היה משהו בסגנון הזה, תשתדל להוביל מחוץ למרפקים. בקווים שמחוץ למרפקים, ככה אתה רואה יותר את המגרש, אתה רואה מי רץ על הכנף, ההגנה פחות תפריע. עכשיו, אתה יודע, כל חצי הערה שמבחינתי הוא או ליאור ליובין היו מהירים, זה מבחינתי הזהב אחר כך. כן. אז גם, זה, אתה יודע, דברים שאתה בתור שחקן צעיר אחר כך לוקח איתך, לגמרי, שנים קדימה רגעים מטורפים.
כן. כן, זה סיטואציה, או אתה פתאום נגמר האימון, מחלקת נוער, אתה יודע, אתה בא מהמחלקת נוער, מתאמן איתם, בא להחליף בגדים ללכת, אז פתאום כולם מסתכלים, מה אתה הולך? כולם נשארים לעבוד. אז גל מקל וגוני היו עובדים פיק אנד רול, ואלישי קדיר היה עובד סיומות, והוא הולך לחדר כושר. זה היית נשאר? כן, אתה יודע, זה היה נראה לי לדעתי, העוזר בא ודיבר איתי, ואמר לי, תשמע, לך תעשה ככה וככה, לך תעשה ככה וככה. איזה עמדה שיחקת אז? הייתי יותר, אז גם, פחות היה, בוא נגיד, שיחקתי כביכול כגבוה. מה הגובה שלך? 1.94 מטר. והיום, אני רואה מישהו 1.94 מטר, אני דווקא אומר לו, בוא תנסה להוביל כדור. פעם זה היה, אם אתה 1.85 מטר ומעלה, בוא תחסום ותתגלגל. אתה רואה את זה היום, הנה, ראית את המשחקים של הנבחרות עתודה, נבחרות קדטים, נבחרות זה, אתה רואה, יש לך שם שחקנים, עופרי נווה, גם נראה לי 1.94 מטר. עופרי נווה לדעת, אפילו טיפה יותר גבוה, כן. שהוא פתאום קולע מבחוץ. ויכולות של גארד מטורפות, כאילו... זה דור אחר ודור מאוד מאוד מוכשר. כן, אם כבר ירדנו על הדור הזה מקודם, ואמרנו שהם ככה והם ככה, מצד שני מאוד מאוד מוכשרים. מאוד מוכשרים, אבל כן, אני חושב שגם התפיסה עכשיו היא הרבה יותר נכונה, לגבי ששחקן, גם אם הוא גבוה, הוא צריך לעשות גם הרבה דברים אחרים. יש הרבה יותר ערך לשחקן, כמובן, אם הוא עם סייז, אם הוא יכול גם לקלוע מבחוץ ולהוריד כדרור, ולא רק לחסום ולהתגלגל, ואתה רואה שחקנים שעושים את זה שהם וואביניאמה, שהוא מגדל שעושה הכל. 2.26 מטר. שהוא עושה הכל, וגם אתה רואה בעתודה את הסנטר שהגיע מארצות הברית, באח לי השם, וולף. שהוא, איך הוא מוביל, איזה שליטה בכדור, הוא 2.10, 2.11, 2.8, לא יודע בדיוק כמה. אתה רואה אותו, לוחצים אותו, ואיך הוא מקדרר איזה שליטה בכדור, זה מדהים. ואני חושב שזה משהו מיני יוקיץ' כזה. זה משהו שהוא בתפיסה קצת השתנה, ואני חושב שזה מבורך. כן, בכללי אנחנו רואים, אתה יודע, שהספורט, אם אנחנו רואים את זה גם בכדורגל וגם בכדורסל, הרמה של השחקנים בנוער ובקדטים, בכל הספורט הישראלי, הוא בכללי בהתקדמות מטורפת. ברמה ההישגית. ברמה ההישגית, כן, ברמה ההישגית. ברמה של אתה יודע, אם אנחנו מדברים, סתם נוצר השוואה על מתקנים, או על איך שתופסים בדרך כלל ספורט פה בארץ, אז הרבה יותר נמוך. כאילו, אם אני מסתכל מבחינת מימוש פוטנציאל, סתם נגיד כמה אנחנו מצליחים להוציא מהנבחרות שלנו, וכמה אנחנו מצליחים להוציא ממה שאנחנו נותנים, אנחנו מוציאים 110%. לדעתי, נבחרות אחרות מתאמנות הרבה יותר ומשחקות הרבה יותר. כן, אבל אני חושב שזה משהו שגם משתייך למה שאבי, שהיה פה באחד מהפרקים לפניי, אמר, שהנבחרת שלנו היא אולי הנבחרת הכי טקטית, בכל המון אזוריות, אזורית לאישית, לוחצות, אז אנחנו מחפים על הרבה מאוד דברים, ברמה הטכנית והמקצועית. וכן, יש פה איזושהי סוג של עלייה במודעות לספורט מתקנים. עדיין אני חושב שיש, גם בעיר שלי, בעפולה, איפה שאני גר, וגם בכללי בארץ, אפשר תמיד יותר, כי אני חושב אם זה מתחיל בבית ספר, בשיעורי חינוך גופני, ואם זה, אתה יודע, יש קבוצות במחלקות נוער שעושות 2 אימונים ומשחק, לא נגענו בזה בכלל בפודקאסט, למרות שדיברתי על זה עם אפי, אבל כן, יש לנו הרבה, אתה יודע, הבדלים ענקים. אם אתה הולך, נגיד, למכללות בארצות הברית, אתה יודע איזה הבדל, כאילו, שמיים וארץ, יש לך אימוני בוקר ואימוני כושר, ואז יש לך פיזיותרפיסט וזה. והמתקנים, אני נגיד, יצא לי לראות בלאס וגאס, ב-UNLV. מה זה UNLV? באוניברסיטה של לאס וגאס. איך המתקנים שם נראים. וכמות המאמנים ואנשי מקצוע והכל צמוד, וזה משהו שאי אפשר להסביר. אין מתקן כזה, אין מתקן דומה לזה בארץ. כן. שאגב, אנחנו בתור הישראלים, אנחנו מחפים על זה באוטסורסינג. האוטסורסינג, זאת אומרת, אנחנו הולכים למאמנים אישיים בחוץ, ואנחנו הולכים למאמנים מנטליים בחוץ, ואנחנו הולכים למאמני כושר. אנחנו מחפים על זה באופן עצמאי. שזה קצת... נכון, אבל גם פה, אתה יודע, לא כל אחד
או כל הורה, או כל ילד, יכול להרשות לעצמו לשלם גם על בגלל מאמן אני- מנטלי, בגלל גם זה על מה שאמרתי, שזה קצת מאוד יקר. באסה, זה קצת באסה וקצת עצוב, כי אתה אומר, אצלם זה כאילו בבילדין, זה כאילו כמו שאנחנו, יש לנו את הלימודי ליבה, אז אצלם זה לימודי ליבה. אני, ממה שלי יצא לפחות לראות ולשמוע, גם בתור מנהל מקצועי בפעם הראשונה, אז כן היה לי חשוב לשמוע חבר'ה מהאגודות שטיפה יותר מוצלחות ומוכרות בארץ. אז כן, יש אגודות שכן נותנות את כל המעטפת בצורה מדהימה. מה, עמק חפר, מכבי תל אביב? גם, אתה יודע, אני גם אעשה משהו שאולי פחות עושים, אני גם אחמיא לאגודות השכנות שלנו, עמק יזרעאל. עמק יזרעאל, גלבוע. גלבוע. כן, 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 הם עושים שכן, עבודה. הם נותנים תזונאית ונותנים אימוני בוקר. אין רבה לפרגן, אין רבה. אני ביחסים טובים עם כולם, זה אתה רואה, בסדר. אני פרגנתי לך גם בהתחלה. לא, אנחנו יותר, זה פרגון גם חברי, חד משמעית, אבל כן, יש לנו אינטרס משותף. האגודות שעושות את זה בצורה מאוד מאוד מקצועית, ולא מחסירים שום מהילדים לאפר, נותנים את כל האקסטרות האפשרית. כל אקסטרה אפשרית, כאילו הם נותנים לילדים, אם זה ברמה שדואג, גם תזונאית וגם שיהיה להם את הדברים האלה בפרקטיקה לאכול. אפילו ברמה הלימודית, שיהיה מישהו שיעזור להם בלימודים, אם הילדים מתקשים, שאני חושב שגם יש לזה חלק חשוב, ואם זה בחדר כושר, ואם זה אתלטיקה, ואם זה כדורסל, ואם זה מאמן מנטלי, הכל, הכל, הכל. וזה משהו שאני גם, זה כזה, משהו שאני מאוד מאוד רוצה גם שיהיה במחלקה שלנו, זה עניין של גם תקציבים, שאנחנו בסוף נגיע לזה, אני מאמין. אמן, שיהיה את זה גם בפריפריות. כן. לאט לאט. וואו, אנחנו נראה לי כבר מעל שעה, לא יודע, אני כבר לא סגור על זה. אני לא על השעון. אני גם לא על השעון, אתה יודע, אומרים שהזמן עובר מהר שנהנים. נהנה מאוד. אני חייב להגיד שתמיד בכל פודקאסט אני מסיים עם איזשהו טיפ כזה לסיום. אני באופן כללי לא אוהב טיפים, סתם שתדע. אבל אני תמיד אומר, אם שחקן יכול לקחת משהו אחד, מכל הפודקאסט הזה, אני עשיתי את הרווח שלי. אז אם יש לך איזה משהו לתת לנו, משהו מהשרוול, מה שנקרא, אנחנו נשמח לשמוע. טיפ מהפודקאסט. יכול להיות גם לא מהפודקאסט, אתה יודע, יכול להיות גם מהלחם חביתה שאכלת בדרך. אז אני חושב שזה אולי יתקשר לחלק גדול מהפודקאסט, דיברנו על הקשר בין השחקן למאמן. ובתור שחקנים, הרבה פעמים יש לנו מאמנים שאנחנו נקשרים אליהם יותר, ואז פתאום אנחנו צריכים לחוות, אנחנו עוברים למאמן אחר, אז אנחנו תמיד באים בגישה של... השוואה? הוא בטוח לא יהיה כמו המאמן הקודם. כן. אז אני חושב שקודם כל טיפ זה תמיד לבוא עם ראש פתוח, לא להתבייש, לדבר עם המאמן. כמובן להציג את הדברים בצורה בוגרת, באיך אני יכול לעזור לקבוצה יותר, מה אתה חושב שאני יכול לעשות אחרת. אני מרגיש פחות בנוח, אני מרגיש יותר טוב עם הסיטואציה. אני חושב שברגע שאתם תרגישו בנוח עם המאמן, ויהיה לכם קשר טוב עם המאמן, אז גם יהיה לכם הרבה הרבה יותר קל להצליח, ולהיות מכוונים למה בדיוק ברמה המקצועית אתם צריכים לעשות. נראה לי שאם הייתי מסכם את זה, שזה טיפ מדהים, הייתי אומר פשוט ששחקן צריך להיות אקטיבי לגבי היחסים שלו עם המאמן, ולקחת אחריות, ולדעת שזה האחריות שלו לגרום לזה שיהיה לו יחסים טובים עם המאמן. אתה יודע, יש הרבה שחקנים שמחפשים את הביטחון מהמאמן, ובדרך כלל זה להפך. וכמובן בהמשך לזה גם סבלנות. נכון. ובאמת לבנות יחסים טובים עם המאמן. אז אני מודה לך מאוד על הטיפ הזה. אני מקווה ששחקנים ישמעו את זה ויקחו את זה. ואני מודה לך מאוד מאוד שבאת מעפולה, התארחת אצלנו כאן בפודקאסט. היה תענוג. רז אמיתי, תודה רבה לך. תודה רבה.